זה לא נראה לך כמו קלידים של זה פסנתר? זה לא הבן דוד שלו, של הקלידים. למה? אני דווקא חושבת שזה נראה כמו קלידים של לא. פסנתר. ופה עשה ראש שפה הקבר שלו. איפה? זה. לא, זה? אולי? לא, מה פתאום? ודאי שלא, אבל זה נראה כמו קבר. אולי זה באמת הקבר שלו? לא. נכון. הוא לא קבור פה. אולי כן. לא? מצפור ארתור רובינשטיין.